היום באחת מהפרשות המסתוריות של התורה שנקראת חוקת או פרשת פרה אדומה. לא מובנת בהרבה צורות, אבל הולכת ונעשית אולי יותר ויותר מובנת בדור האחרון, בדור שלנו. גם משום אפשר לומר, היחס שבה, או שהיא מציעה והקשירה כולה של כל הפרשה הזו, היא קשירה אל המוות. זאת אומרת, פרה אדומה, עניינה, טיהור מן המוות. אוקיי? וצריך לשאול למה ישראל כל כך עסוקים בטיהור מן המוות. אוקיי? אז אנחנו יודעים שפרה אדומה באה לחפר, שהיא האם שבאה לחפר על מעשה בנה. אבל כיוון שאנחנו רגילים בפרשות התנ״ך לוקחים דימוי של הדבר שהוא הכי מלא חיים ונותן חיים, מוליד ומזין, אז כשאנחנו בעצם, אפשר לומר, אם אנחנו קוראים את הפרשה הזו חוקת או חיי פרה, אז כנראה שהרבה אנשים ימותו שם. אז יש לנו באמת גם את מות מרים וגם את מות אהרון, במובן של חיי שרה. ואני לא סתם אומרת של חיי שרה, אלא זה שזה מין, מצד אחד זה יכול להתאפס כהירואי, כאילו ההבטחה הזאת, זאת אומרת שיש פה גם, יש לנו עוד עניין של, אפשר לומר, גם מותו של משה במידה רבה, מותו של משה כלפי ארץ ישראל, אפשר לומר, נעשה בהקעה על הסלע, וגם אותם של הנחשים. אז יש לנו איזה מין, שאנחנו לא, עוד לא נגענו כמובן באוג וסיחון, שזה המלחמה הראשונה, אפשר לומר, המודעת של ישראל על כניסתם. ועם זאת יש לנו גם קפיצה מאוד גדולה בזמן, כי פרשת קורח היינו פחות או יותר מבחינת הזמן עוד קרוב להתהוות של השנה השנייה בתוך המדבר, פחות או יותר. פה אנחנו ממש לקראת סוף. Okay? זאת אומרת, יש איזו בליעה של הרבה מאוד שנים שהם נבלעו באיזה בולען, בולען של תהליך. אוקיי? Okay? אבל באמת הנקודה שצריך לדון או להסתכל עליה מחדש זה אפשר לומר שבני ישראל, בני כל בני האדם, אבל בעיני בני ישראל בעיקר, אחרי שהם טעמו אותם עולם הבא, והם תואמים אחד משישים עולם הבא, אם הם מצליחים לקיים את השבת, לא לשמור אותה, לקיים אותה, אז הם חווים אחד משישים, ובכלל כל המלכות היא, יש לה סגולה, כן, של אחת מששת אלפים חיים. אז בעיני ישראל, התואמים את כל זה, המוות זה שערוריה. זה לא דבר שצריך להיות בעולם, אוקיי? אז זה יכול להתאפס כמו, במידה מסוימת, מול תפיסת המציאות שלנו, המוות הוא בלתי נמנע. הוא חוק טבע, אוקיי? או הוא חוק של עצם הקיום. עצם הקיום מוגדר על ידי תאריך התפוגה שלו. Okay? והנה הפרשה הזו אומרת שיש איזו צורה שאנחנו קוראים אותה כמובן, אז אנחנו קוראים אותה במובן האישי. אנחנו באמת כמעט ולא מסוגלים לקרוא את פרשת חוקת
כפשוטה, כי אנחנו אפילו בצורה יותר חמורה כישראל, קוראים את זה כמו פרקטיקה של נגיעה באמת, ואז יש משהו שמתהר אותנו מזה, נכון? בעוד שהפרשה הזו רוצה לדבר על התיקון של המוות בכללו. לכן היא גם נוגעת בגורם המוות, שזה הגירוש מגן העדן, הגירוש מהייחוד של כל צורות החיים, לכן בפרה ובשריפתה, כאילו הכל מובא אל נקודת ההתחלה, אל האפר, שמשם צומחים חדשים, יכולים לצמוח תחייה, יש תחייה, כן? כמו במסגרת תחיית המתים. עכשיו אנחנו יכולים להבין למה תחיית המתים היא בעצם קונספט כל כך חשוב בתפיסה שלנו. זאת אומרת שהחקיקה היא לא חקיקה של הסיפור כפי שאנחנו מבינים אותו, אלא זה חקיקה של הסיפור כפי שאנחנו לא מבינים אותו. לזכור שאנחנו לא מבינים אותו. לזכור שבתוך התיאור של הפרה האדומה, התיאור הספירות בהתלכדות שלהם, כלומר, כמצע או כלבוש של באמת חיים של עולם הבא. אז כשאנחנו קוראים את הפסוקים הראשונים, אוקיי? מדבר הוויה אל משה ואל אהרון לאמור, אנחנו פרק י"ט, פסוק א', שפותח את פרשת חוקת. אתם יכולים להסתכל גם, אני מסתכלת על זה עכשיו, שחוקת היא בעצם, יש לנו איזה מין כורח עם תוספת נון, כן? לרש. זאת אומרת, עם תוספת בינה. זאת אומרת, עכשיו אנחנו, אם עד עכשיו היינו מנקודת המבט של, של, של איך, איך, איך האנושות תגיע לשלמות הצורה שלה, דווקא באמצעות התהליך של ההיררכיה. תהליך של ההיררכיה אומר, זה תהליך של פתיחת חלל או מקום, עשיית מקום. בעשיית מקום, מתחילת הבריאה, על הזמן, נבנית, המקום נבנה על הפער שמלכות מגלה בינה לבין הבורא, שהוא נקרא קו או גלגלתה. Okay. זה עושה מקום, כי מקום זה מקום עבודה. במקום עבודה, כמו שאנחנו נלחמים שנים, אתם בי ואני בכם, זה רק בפער. הוא נוצר רק בפער שביני לבין מה שאני אמור להיות, ביני לבין נשמתי, ביני לבין הקבוצה, ביני לבין הרב, ביני לבין הספרים, ודרך כל האמצעים האלה אני מגלה את הפער ביני לבין הבורא, וזה עושה מקום. הוא לא מתגלה הפער בחוץ, בתוך העולם הגשמי, שאנחנו מסתובבים בו, הוא מתגלה ברגע שאנחנו מייצבים את הפער הזה, על ידי זה שאנחנו אומרים שאין בכוחנו להגיע אל הלימוד ואל מה שנדרש ממנו, אלא עם מה שהוא מביא אותנו, כדי להיווכח שאין לנו כוחות עצמיים, ולכן נוצר מקום עבודה. אוקיי? בוא נאמר, מהקול המשותף, מהווידוי המשותף הזה. זה עניין של קורח. רק כשנעשה תוספת בינה ונשאל, אנחנו שואלים עכשיו, שאלה גדולה יותר על התיקון. ומה בתוך המדבר הזה נשאל, אוקיי? מה נשאל לגבי באמת התפקיד של ישראל? זאת אומרת, אם אתה בתוך עולם מודרני ויחסית למה שנראה תם, או תפיסה שלמה, כמו של הפרה, אתה מדבר על מציאות אפשרית, נעדרת מוות, אתה או נאיבי או אידיוט, או מישהו שלא ראוי לשמוע אותו.
אז זה גם אנחנו בין עצמנו, אוקיי? כשאנחנו קוראים את זה. אז זה אומר שהשלמות הזו, מאיפה היא באה? היא באה מהחיבור הזה, של קודם כל של הדיבור, של התורה, המשותף, זה דיבור אל משה ואל אהרון, זאת חוקת התורה, לא התורה, לא זאת התורה, אלא חוקת התורה, אשר ציווה הוויה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה. אז במובנים של פרה אדומה, זה מובן, כמו שזוהר אומר לנו, זה מתחיל מגבורה, זה מתחיל מיצחק. תמימה, זה עובר לאברהם, הוא מחבר את אברהם כתמים, שיתהלך לפניו תמים. אשר אין בה מום, זה יעקב, שמיטתו שלמה, וכל בניו, יש להם חלק לעולם הבא, שזה ההגדרה, אשר לא עליה, עליה עול. אז העול אנחנו בדרך כלל מגדירים כעול, עול מצוות, עול קבלת מלכות שמיים. ופה, לא עלה עליה עול, זה החירות של הבינה. אוקיי? הגדרת החירות של הבינה, לא עלה עליה עול המוות. אוקיי? כלומר, שכינה היא לאה. אוקיי? אז זה הייחוד שיש בתוך, בוא נאמר, בתוך בצורה, בפריאה או רביעה, שזה בעצם, אפשר לומר, המצווה הראשונה שניתנה, ניתנה לאדם, לפרוט ולרבות תודעתית, מבחינת היכולת שלו לכלול בתוך הכלי המשותף שלו, את כל צורות החיים ואת כל דרגות החיים, אוקיי? כפי שזה מתבטא בפרה, בהגדרתה. זה, בתוך ההגדרה הזו יש את התולדות, כן? התולדות שהן האבות, כן? שזה הכל בצורת החיים הנשחטת, אפשר לומר, המזינה, כן? וזו שיש בה את את האפשרות, כן? להעמיד חיית מתים. Okay. אז אני רוצה דווקא להקריא לכם משמונה הקבצים של הרב קוק. אם יש לכם את זה ביכולת שלכם למצוא את זה בגוגל, אז זה כרך ה', קובץ ה', אות נון א'. התפיסה, או בוא נאמר, התפיסה החדשה באמת של הפרשה הזו, היא ביכולת לתפוס את הזוהר באופן הזה שהוא קומבינציה של בין בעל הסולם הרב קוק. זה באמת תפיסה ש, בוא נאמר, בוודאי הייתה ידועה למקובלים ליחידים, אבל לא נפתחה באופן הזה, אוקיי? נפתחה לדור, באופן הזה, לדור, בוא נאמר, לדור שלנו, כמי שמשלים את דור המדבר. Okay. אז אם אנחנו מדברים שזה התיקון הראשון של המוות, כי זה תיקון האדם ותיקון הארץ יחד איתו, כן? כי למדנו שהחטא הארץ זה הפרדה בין המטרה לאמצעי, ושבעצם התיקון של ישראל בתיקון הארץ, הוא שכבר בתוך האמצעי אפשר יהיה לטעום את המטרה. אז האופן שלנו זה ניתן זה השבת, כן? התפיסה של השבת, שבאמצעי, בשיט אלפי שני של, של, של התיקון, בעצם ניתן לנו לטעום דרך האמצעי את, את המטרה, זאת אומרת, את, לעתיד לבוא. אז אנחנו מתקנים כי זה טהרת ה... טהרת האדם מהמוות, שהוא הגורם דרך עץ הדעת, שדרכו, דרך החטא הזה, גם בני האדם איבדו את הלבוש הנשמתי שלהם, קיבלו לבוש גשמי שכולל בתוכו את המוות, ויש גם התיקון
על כל השותפים, לזה גם של הנחש, אוקיי? הנחש הופך להיות מממית, לאם קושרים אותו נכון, ומביטים דרכו למעלה, הוא מתקן גם כן, אז יש גם תיקון המוות של הנחש, כן? בשרפים, כן? אז זה כל המהלך של הפרשה, זה גם קובע בעצם את הנצחיות של הנוכחות של אהרון, של מרים ואהרון, בכל תהליך, וכמובן ביחס למשה, ביחס לתורת משה, דווקא לתורה שבעל פה, יותר משל לתורה שבכתב, כי החקיקה, אפשר לומר, מקבלת את הפה או את ההערה שלה דרך התורה שבעל פה, אוקיי? דרך המסכים, כמו שאנחנו יודעים. אז אפשר לומר שהשלישייה הזו, שלושת הקווים האלה, שלושת האחים, באופן שבו הם מתפקדים, בתיקונים שהם מציעים, בהסתלקות שלהם, מבטיחים את הנוכחות שלהם בכל דור מתקן, כן? בכל דור שיתעסק עם השאלה של תיקון המוות ותיקון כל חטאי האדם הראשון, זאת אומרת, תיקון עולם, תיקון מצב האנושות בכללה, להחזיר אותה למציאות בריאתה. אז אני מקריאה לכם בקובץ ה' סעיף נון א', כנסת ישראל שואפת לתיקון העולם בכל מילואו, לסליחה מקורית, מטהרת, שבאה לא רק מישועת נפש האדם, והטבעת רצונו מצד עצמו, שבזה צריכים להיפגש בוויתור ומידת חסד מיוחדה, בלא התקללות עם כל המידות כולם, ובלא שיקול צדק של עוז משפט. כי אם תיקון כולל לסיבת החטאים, חוק התארה, העברת רוח הטומאה על ידי שמו של משיח שקדם לעולם. זאת אומרת, שמו של משיח שקדם לעולם נקרא רוח אלוהים מרחפת על פני המים. זה שם של המשיח. כן? ביתו ובבו, חושך, והשם של המשיח זה רוח אלוהים מרחפת על פני המים, כי זה האור, זה אורו של המשיח. כן? זה הוא מתקן. זאת אומרת, את התיקון הזה של הצמצומים, כי אנחנו יודעים שרוח אלוהים מרחפת על פני המים, זה צמצום ב'. כלומר, צמצום ב' של זה הרוח המתקנת של העולם. כן? זה חוק התארה, עברת רוח הטומאה על ידי שמו של משיח שקדם לעולם, כן? כי זה לפני ויהי אור, לפני יהי אור. פרה אדומה, כפרה כתוב בה. והיא מתארת מטומאת מת. היא נעוצה בסילוק המיטה מיסודה. בהצלת העולם מעומק חטאו. מחטא הארץ, של ההבדל בין אמצעי למטרה, בין עץ לפרי. מקטרוג הלבנה. מנפילת התיאוריה העולמית ביסוד מציאותה, זאת אומרת, נפילת ההכרה האנושית, כן? זה גירוש, הגירוש מגן העגל, העדן זה נפילת ההכרה שלנו לתפיסה הגשמית. היא צריכה להציל את בעלת העולם מעומק חטאו, מחטא הארץ, מקטרוג הלבנה, מנפילת התיאוריה העולמית ביסוד מציאותה, מהנמחת האידאל העולמי במציאות, שיכשיר את החטא האנושי וכל הצרות הרבות הבאות ממנו. הכל צריך להיות מתוקן, הכל צריך להיות מטוהר. שאיפת ישראל לבניין האומה, לשיבת הארץ, היא שאיפה בעומק הטוב, החודר כל היש בשורשו.
זה לא עניין של זקיפת לבנה מאיזה בניין. כי אם פנייה עמוקה אל שורש כל הבניין, לכוננו בתיקון. לא עצים אחדים ואנסים מאילן החיים והטוב, אלא לחשוף את המקור, את מעיין החיים, שלשד עץ החיים וכל שורשיו, גזעיו, ענפיו, פירותיו ועליו משם יונק. וממנו יבוא רוח חיים, רוח חדש, עולם חדש ייבנה. כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה עומדים לפניי, כן יעמוד זרעכם ושמכם. Okay. אז בעצם אפשר לומר שפרשת חוקת דרך המלכות, דרך האבן הזו, ההבנה הזו, אם אנחנו שואלים מה יש לנו לומר לעולם, היא מכנסת, כן, היא מכנסת דווקא בפרשת פרה אדומה, בפרשה שבה נוכח המוות והצורך להתאר ממנו, כמו קריאת העומק הגדולה ביותר של מה זה להיות ישראל, אוקיי? אל מה שאיפתו, איזה זיכרון הוא בעצם מחזיק, או באיזה זיכרון אנחנו מחזיקים עבור העולם כולו. אז אנחנו צריכים בעצם לזהות שיש לנו גם את התיקון של המלכות, כן, מדובר פה על כתרוג הירח, זה לא חטא של הירח, זה חטא של הבורא. החטא של הבורא. כן. הוא אומר, והוא כפרה עליי על כתרוג הירח. זה מה שהבורא אומר לגבי כתרוג הירח, שזה לא נעשה, זה נעשה משום טבעה, ובמובן מסוים, יש בארץ מין בריאה שמשתמשת במצב שבו הארץ או המלכות היא לא כמו המטרה שלה. היא מופיעה במצומצמת, כשבעצם כל הבריאה, המטרה שלה זה הוא אחד ושמו אחד. וכל התהליך, המלכות תואמת כצמצום, כהיעדר. ולכן, במובן הזה, בדיאלוג הזה, הכפרה, נאמר, הביאו עליי כפרה על הצמצום ועל ההקטנה, כן? על המיעוט של הירח. כלומר, אם כמו המלכות, אנחנו מבינים שבעצם לא אפשרי, או זו הדרך הטובה ביותר כדי ליצור או לממש את מחשבת הבורא, אז זה נכלל פה, כן? אנחנו גם יכולים להסתכל על האופן שבו, זה מוזכר, אוקיי? היא מתארת נעוצה בסילוק המיטה מיסודה, בעלת העולם מעומק חטאו, זאת אומרת, החטא שלו באמת במובן הזה, זה איך הוא מחטיא את המטרה כל הזמן, כן? איך הוא מחטיא את הראייה. אז ברור גם שדווקא החודש בתמוז, כשיוצאנו לקרוא את הפרשות שהן באמת בשורש שלהם תיקון הראייה, כן? שזה נקרא, זה עומק ההחטאה. עומק ההחטאה היא בצורת הראייה שלנו, או התפיסה שלנו את המציאות, כן? זה מחטא הארץ, אוקיי? ומכתרוג הלבנה, שזה לא חטא של של הנפעל, אפשר לומר, ומנפילת התואר, אפשר לומר, כן, העולמית ביסוד מציאותה. אבל מה שאנחנו באמת רואים שהפרה האדומה מתחילה מן השמאל, אנחנו צריכים לשאול מה את התפקיד של השמאל, חוץ מה שאמר שלמדנו מהלוי, שהוא מעלה את החיסרון, שהוא מעלה, שזה מאוד ברור, יותר ויותר בפרשה הזו. עצם הבחירה של, בכלל ההיפוך של הבחירה של יצחק, לכן אנחנו מתחילים כי הוא בוחר בחיים, בסופו של דבר. שזה גם כן תפיסה הפוכה למה שאנחנו היינו,
לגבינו אין שאלה, כי התפיסה הגשמית בוודאי תבחר בחיים, כי היא תופסת את הקיום כחיים. לגבי מי שבאמת יש לו תפיסה של האלוהי, ברור שהוא יבחר במוות, כי להיות עם אלוהים זה עדיף. או להיות בעולמו של האלוהים זה עדיף. Okay. אז, ולכן בשבילו יש טעם בבחירה בחיים. אין טעם בבחירה בחיים לנו. גם לאדם הדתי ביותר. או לומר, לאדם המאמין ביותר. Okay. זאת אומרת, כי הסף הזה של אובדן החיים, או האידיאל הזה, הוא לא האידיאל של התורה. כי באידיאל של התורה אין מוות. אז לכן הוא יתחיל עם מי שמקריב את עצמו, אבל בעצם נותן חיים, הוא בוחר בחיים, כן? במובן של יצחק. אבל יש פה עוד משהו לגבי השמאל. השמאל והימין, שהשמאל, בוא נאמר, היסטורית, כחשיבה פוליטית אפילו, או כחשיבה חברתית, הוא חושב מחוץ לקופסה. כלומר, הוא מסתכל על המציאות, והוא מתאר את האידיאל. לכן הוא גם הופך להיות לפעמים, הוא יכול להפוך להיות מאוד רודני, כן? ויותר מזה, הוא יכול לקרוס, העדה יכולה לקרוס באופן כזה ולהפוך להיות מאוד אכזרית, כי היא לא מצליחה להיפגש עם המציאות. Okay. עוד הימין באופן מסורתי, אפשר לומר, הוא הרבה יותר פרגמטי, והוא מאוד מאוד קשור למציאות, okay? ולניסיונות לפתור את הבעיות בתוך התפיסה, אפשר לומר, שנותנת לאדם איזושהי יכולת של שליטה, או שותפות בתוך המציאות, לפחות בתוך הערכים שלו. זאת אומרת שהיחס הזה הוא קבוע. אבל אנחנו רואים שבעצם השמאל, גם בפרה אדומה, תמיד מוכפף לימין. כלומר, ההתקללות, כפי שהתורה מציגה את זה, היא של עכשיו של הגבורה בחסדים. כי תם מופיע אחרי. זאת אומרת, כאילו מכפיף את החיות הזו של הפריצה של הגבולות. זאת אומרת, השמאל יכול לחשוב על זה שאין מוות בעולם. והימין נשאל, אבל איפה קוברים בינתיים? כן? זאת אומרת, אבל העולם מלא מתים, איפה קוברים אותם? אז זה אפשר לומר שזה שתי הקריאות שיש בפרשה הזו, במובן הזה של איך קראו את הפרשה, או איך אנחנו קוראים את הפרשה כמו הפרקטיקה של המציאות שלנו, והאם בגלל זה אנחנו מוחקים את האידאה, את הכיווי, את התפילה ואת האמונה, שכל התהליך של התיקון והשותפות שלנו בא לוקח אותנו לעולם, שבו אין פרקטיקה של קבורה, כי אין מוות, כן? כי זו הצורה האמיתית והנכונה של העולם, כן? שזה באמת התפקיד. אז זה באמת נגמר בלא עלה עליה עול. אפשר לומר שלא עלה עליה עול, זה לא עלה. זה המקום שבו על התודעה הנשמתית שלנו, על החירות שלה, לא עלה עול המוות. לא עלה עול הזמניות. לא על העול, היעדר כוח הנבואה, היעדר הקשר שבין הנשמה ללבוש שלה ולגוף שלה. אני חושבת שזה הכוח המרכזי של הקדיש. כי הקדיש מדבר על גדלותו, על התגדלותו של הבורא, ואם אתה לא זוכר את הבילה המוות לנצח באותו רגע,
אתה שוכח את החיבור הזה שיש לישראל, ובעצם את זה שהקדיש קשור בקדושה, בנתינת חיים, ולא בהאדרה של המוות. כמה הערות על הפרשה, אפשר לומר ככה. להקריא לכם שוב. זה נון א', קובץ ה', בשמונה קבצים של הרב קוק, של האב כמובן. אז קודם כל זה כנסת ישראל, ואנחנו כבר רואים שיש פה יחס בין מה שנקרא שכינה הילאה, שזה יותר קשור כמובן לבינה, ושכינת התאה, שזה קשור יותר למלכות או לקרקע, כן? שהיא קשורה יותר לכנסת ישראל, שכנסת ישראל שואבת ממנה, והיא מחברת את, זאת אומרת, כנסת ישראל מחברת את ישראל, את נשמות ישראל, אל החירות שלהם, אפשר לומר, בשכינה ההילאה, שהיא הבינה. אז לכן, משם נובעת השאיפה שלה, שכנסת ישראל שואפת לתיקון העולם בכל מילואו. זאת אומרת, זה ברור שאין לזה תפקיד פרטיקולרי לישראל. זאת אומרת, הוא לא בשביל עצמו, הוא, מה שנקרא, הוא אמצעי, שאם הוא מצליח בתיקון, העולם צריך באמצעותו, באמצעות האמצעי, דווקא להתחבר אל טעמו של עולם, אל מטרת העולם. כן? כי הוא קודם מתקן את עצמו ומתקן את הארץ, אז הוא מתקן את היחס בין אמצעי למטרה. זאת אומרת שזה הולך, אם אנחנו מסיימים בעצם שמה שעומד מעל זה, זה בין ההילאה, זאת אומרת, זה חוץ מכוח החירות מהמוות, שנותן לנו האמצעי, שזה התורה, אנחנו מקבלים גם את כוח התשובה. כלומר, את האפשרות של שיבת כל העולם למצבו המקורי. אז לכן זה נקרא. כנסת ישראל שואפת לתיקון העולם בכל מילואו, לסליחה מקורית, מטהרת, שבאה לא רק מישועת נפש האדם, והטבת רצונו מצד עצמו, שזה הפרטיקולרי, שבזה צריכים להיפגש בוויתור ומידת חסד מיוחדה, בלא התקללות עם כל המידות כולם. ובלא שיקול צדק של עוז משפט. כי איפה אנחנו צריכים להיפגש? כי עם תיקון כולל לסיבת החטאים, שזה חוק התארה. התארה יושבת על השמאל, על הלוי. כן? להיטהר מחטא זה בעצם להיטהר ממוות, מהתפיסה של המוות. חוק התארה, עברת רוח הטומאה, על ידי שמו של המשיח, זאת אומרת, זה האמצעי. האמצעי הוא זה צמצום ב', כן? שאנחנו חווים את החושך, ומתוכו אנחנו מוצאים את האור. פרה אדומה. כפרה כתיב בה. היא מטהרת מטומאת מת. נעוצה בסילוק המיטה מיסודה, בהעלאת העולם מעומק חטאו, מחטא הארץ, ומקטרוג הלבנה, מנפילת תוארו, כן, כן, התיאוריה, כן, של, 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 של המציאות של העולמות בכלל, ביסוד מציאותה, ומהנמחת האידיאל העולמי במציאות, לכדי תפיסה גשמית בלבד, זה שהוא הכשיר את ההחטאה של המין האנושי בהגדרת עצמו, בהגדרת נשמתו, בהגדרת העולמות, ובוודאי בהגדרת הבורא, שהכשיר את החטא האנושי וכל הצרות הרבות הבאות ממנו. הכל צריך להיות מתוקן, הכל צריך להיות מטוהר. שאיפת ישראל לבניין האומה, לשיבת הארץ,
היא קשורה לזה, כאילו, שזה נראה לנו מאוד פרטיקולרי, כן? השיבה לארץ, למקום מסוים, לבניין אומה מסוימת, היא קשורה לשאיפה בעומק הטוב, החודר כל היש בשורשו. זה לא איזו הקמה פרטית של, של לבנה באיזה בניין, זה שייך לכל, לשורש הבניין כולו, כן? לכוננו בתיקון, כן? כשדיברת על השמאל, את אמרת הבחירה, הבחירה במוות. יכולה להסביר את זה? כל מסתכן מתחיל. אם הוא מגדיר את השאיפה שלו, לכן גם ההתנגדות הגדולה שלי להגדיר את הקבלה כמו מיסטיקה. השאיפה הגדולה ביותר שלו היא בעצם מוות. כלומר, מוות מבחינת התפיסה של מה זה חיים אנושיים. כי הוא רוצה להיות באחדות עם העליון. להיות באחדות מן העליון זה לחדול מלהיות תחתון. זה דיכוטומיה שאין אין, אין לה פשרה, אין לה פשר. אוקיי? אז בוא נאמר, אחד מאבותינו, שזה יצחק, היה שם, כשהוא היה על המוקד, ועדיין הוא בוחר בחיים, שזה לא בחירה למי שחווה את האחדות עם האלוהי, זה לא בחירה, אפשר לומר, שהיינו מצפים לה, זה לא בחירה טבעית, זה בחירה מעל הטבע, משום שהיא מעידה על הסוף, על האחדות של המציאות, שהיא כולה ללא מוות. ולכן, תיקון הארץ, השיבה עם התפקיד האוניברסלי, מאוד קשורה ביצחק, יותר מאשר בכל האבות האחרים. בכל האבות האחרים זה הם יותר קשורים, הם כמובן כולם אבותינו, אבל הם יותר קשורים לתיקונים, מאשר למטרה של הבורא, למטרה. יצחק קשור למטרה יותר. Okay. אז זה העניין שמדובר פה. עכשיו, התפקיד של ישראל זה להיות הזיכרון של העולם שמוות זה לא מצב טבעי. עכשיו, זה יכול להביא לתסכול עצום, או לעצב גדול ולדיכאון מאוד גדול, כי זה עולם מאוד אכזרי שאתה נולד אליו ואתה צריך למות. זה חוק אכזרי. כן? אם הוא הופך להיות חוק נצחי, אז הוא חוק אכזרי. אז יש הרבה מאוד תורות שמלמדות אותנו לחיות בשלום עם זה, אבל הן לא מתקנות את המציאות של זה. ופרה אדומה היא רדיקלית, כי היא אומרת שהמציאות, גם הראשיתית וגם האחרונה, תתקן בדיוק את זה. זו לא המציאות, זו מציאות זמנית, מוות. זה. עכשיו, החטא, הוא לא חטא של הבורא, אבל הוא בכל זאת מבקש שיביאו עליו כפרה. זאת אומרת, זה מעשה שהוא נאלץ לעשות. במובן מסוים, נכפות מצב מסוים על מלכות, שהוא לא כתוצאה ממעשיה, אלא אפשר לומר שהיא כמו פרה אדומה, היא מוקרבת. כן? היא מוקרבת, ולכן היא גם הופכת להיות השם של קורבן, כי דרכה מתקרבים. זאת אומרת, היא אמצעי שדרכו מתקרבים. כי המיעוט שלה, הטענה שלה, אין שני מלכים יכולים לשמש בכתר אחד, היא צודקת. ואין שום סיבה שהשמאל לא יוכל להעיר. כי דווקא ההערה שלו היא מאוד גדולה. Okay? אז כשהיא מתמעטת, היא בעצם, הבורא כאילו אומר, אני חייב לך. אני חייב לך על כן, על המעשה. כי זה בתוך הטבע שלה, היכולת שלה להיות, לשרת את זה באופן כזה ובשלמות. כן. יש עוד במרכאות חטאים לבורא? לא. לא, אבל הרי בסופו של דבר אנחנו מדברים, אם אנחנו מסתכלים על למה השתמשו באפר פרה, זה בעצם כדי לטהר סוטה, או לאתר סוטה, אם תרצה. זה כאילו, פרה אדומה היא
היא האמצעי לטהר את הסטייה של ישראל דרך כל שיטה אלפי שני, איפה שהם החטיאו את מטרתם. אז יש פרה אדומה שמחזירה אותם חזרה, כאילו, כן? זה מין תהליך הטהרה הכללי, שמטהר את המגע של ישראל עם מוות. זאת אומרת, ההצדקה של המוות הוא אמצעי, הוא אמצעי תיקון. החיבור שלו למטרה. הוא המכשיר שמאפשר... יש כמה צורות של התייחסות למוות. יש הערכת חיים, יש צורות של גלגול, וצורות של בילה מוות, וצורה של בילה מוות לנצח, שהם בעצם מתייחסים, כל אחת מהם מתייחסת אל האופן שבו אנחנו מסתכלים על המוות כחושך, ואיך אנחנו עובדים איתו, זאת אומרת, איך אנחנו מבינים תהליכים דרכו, איך אנחנו מבינים מרחקים דרכו, איך אנחנו מבינים אפשר לומר, את השימוש או את המימוש הנכון של התודעה שלנו. זאת אומרת, אני הרבה שנים אומרת לכם שהמוות הוא תיקון. כמו המיעוט של הירח. כן. זה מיעוט תוארו של האדם. המוות זה מיעוט, זה מה שאמרתי, זה שערוריה. זה באמת שערוריה. כן? כשיש קשר עמוק של האדם לשורשו, אז זה לא קשור לתאורו, כן? המוות. כמו שגופו הפיזי לא קשור לתאורו, אוקיי? אז במובן הזה, הזיכרון הזה, שזה אמצעי, אוקיי? כי אם יש לנו יחס לא נכון אליו, אז בעצם זה מתהפך. אז מישהו צריך לשאת את הזיכרון של למה הוא משמש, כן? ומה הוא, זאת אומרת, זה ברור שאחרי המעבר הזה, או המסע הזה של קיום עם מוות, יש ערך אחר לגמרי לחיים ולקדושה שלהם. יצחק על המזבח שבאופן טבעי, נשמתי, רוצה לעלות למעלה, שזה בעצם לבחור בחיים. כי מה שמבלבל אותי שלבחור, זה שהוא יורד למטה, הוא יורד לקיום, הוא לא יורד לחיים. אז זה מה שאני שואלת. הוא מוריד את החיים לקיום. אז זה נקרא שהוא בוחר בחיים? כי הוא מממש את ה... כי הוא מממש את ה... הוא מממש בעצם את מה שצריך להיות, שהחיים נמשכים לאורך כל העולמות, בכל הצורות. אם הוא לא היה יורד, אז לא היה בילה המוות לנצח. כי הוא אומר שהחיים זה התפשטות, מחשבת הבריאה להיטיב לנבריו, עד הנקודה האחרונה. אם הוא היה נשאר למעלה, אז הוא היה אומר, זה שייך רק לרוחניות, וזה נפרד לגמרי מכל צורות החיים, מהקיום. אבל הוא מחבר, הוא מקדש את החיים. לכן הוא בוחר בחיים, הוא בוחר לקדש את החיים. הוא מושך אותם מהמקום, לא, הוא לא נשאר למעלה, ואז הוא עושה איזו הפרדה, כן? אלא הוא יורד חזרה. ואז אפשר... הוא עושה את המסע, הוא עושה שוב ורצו. למה אנחנו קוראים למקום הגשמי הזה ארץ הקודש? מה זה אומר? בגלל יצחק יהיה אפשר לקשר אותה לקודש. היא מזכירה לנו שזה התפקיד. ברגע שאנחנו נמשוך חזרה, שני דברים, גם שיהיה לנו ריבונות, גם שאנחנו מושכים את השכינה חזרה לשכון איתנו, זאת אומרת, איך נדע שזה אמת? כי כל בנינו ובנותינו התנבאו, ואנחנו נוכל להוציא את האור הזה של בילה המוות לנצח ותפקידו לכל העולם, אז אפשר לומר שזה ארץ הקודש.